ברכה, ריקוד של מושיקו הלוי, סגנון חסידי. ברכה הזאת אחותו. אנחנו עם פנים למרכז, נכנסים ברגל ימין, שני צעדים, ניטור כשאני עם כתף ימין למרכז וניטור על שמאל, חוזרים, שתיים, חילוף בימין, ברצף, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ימין, שתיים, חילוף, רגל שמאל פנויה, יש לנו העברת משקל, ניטור על ימין, סיכול בשמאל, ניטור על שמאל ופתח סקל. אני אעשה את הכל ברצף מההתחלה, ימין, שתיים, ניטור להרים, אחת, שתיים, חילוף, בשמאל, שתיים, אחת, ניטור, פתח סקל. ממשיכה ברגל ימין ימינה, הצידה לאחור, שלוש, ארבע, משקל וסגירה, וזה חוזר פעם נוספת, והכל מההתחלה, פנימה, אחת, שתיים, ניטור, ימין, שתיים, חילוף, בשמאל מנטרים על ימין, ואז על שמאל, פתח סקל. הצידה לאחור, שלוש, ארבע, משקל, סגירה, ופעם שנייה, משקל, סגירה, סיימנו את החלק הראשון. חלק שני, גם נכנס למרכז. שני צעדים וטוויסטים בניטורים, פתח וניטור על שמאל, רגל ימין למעלה. ארבעה לאחור, ימין, שתיים, שלוש, ארבע, ארבעה משקלים, וזה חוזר שוב. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחורה. שלוש, ארבע, ארבעה משקלים, שלוש, ארבע. חלק אחרון, החזית כל הזמן למרכז, ויש לנו העברות משקל קדימה ואחורה, כשימין לאחור ושמאל לפנים. דילוג על ימין, דילוג על שמאל, אחת, שתיים, דילוג. אותו דבר בשמאל, אחת, שתיים, דילוג. ימין ושמאל, ימין, שמאל, דילוג, ושמאל, ימין, שמאל, שתיים, שלוש. כל הריקוד מתחיל מההתחלה. קצר וכיפי.